האם מנקודת מבט יהודית נכון להגביל את כוח בתי המשפט בישראל באמצעות פסקת ההתגברות? הרי כתוב בתורה שופטים ושוטרים תיתן לך. וראש הממשלה המנוח מנחם בגין, זיכרונו לברכה, אמר את המשפט המפורסם, יש שופטים בירושלים. ודאי שיש מצווה מהתורה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אבל יש כאן שני היבטים שצריך לתת עליהם את הדעת. ניקח רגע מדינה אחרת, נניח דרום אפריקה. בדרום אפריקה יש, כך אומרים, 56 מיליון אזרחים, שמתוכם 4.5 לבנים. והיום יש להם שלטון עצמאי. נתאר לעצמנו שיבואו 15-16 זקנים לבנים מהדור הקודם בתקופת האפרטהייד, ויודיעו שאנחנו קובעים את כל החוקים של המדינה. מה שהפרלמנט מחליט, הכל בטל. יגידו להם הפירוש, יש פה למעלה מ-50 מיליון בני אדם שהם בחרו והכניסו בפרלמנט שלהם. יש כאן חוקים שנקבעים בהצבעה. מה פתאום שאתם, בגלל שאתם כמה זקנים מהדור ההוא, אתם תבואו ותבטלו את כל החוקים של הפרלמנט ואתם תנהלו את המדינה. מישהו יסכים לדבר כזה? זה עוולה, לא עושים דבר כזה. כאן בארץ יש קבוצה של אנשים מבוגרים שיושבים שם בבית המשפט העליון. מאז שהשופט אהרון ברק אמר את המילים הכל שפיט, אנשים, מיליונים יוצאים להצביע. בוחרים נציגים בצורה דמוקרטית. הכנסת מחוקקת חוקים, פתאום בא בגץ, אומר, זה לא חוקתי. מה זה לא חוקתי? אנשים קבעו את החוק. למה הוא מחליט שזה לא חוקתי? כי לפי הראש שלו, הוא בטוח שזה לא חוקתי. איך החלטת שזה לא חוקתי? בגלל שזו הדעה שלך? הרי שם איך זה הולך בבתי המשפט? שופט מביא שופט, חבר מביא חבר, כולם שייכים לאותה חברה, לאותם דעות. העיתונאי גדעון לוי, שכותב בכל שבוע בטורו בעיתון הארץ, בעיקר נגד הכיבוש הישראלי בשטחי יהודה ושומרון, החליט לכתוב מאמר ביקורת נגד קודש הקודשים של קוראיו הנאמנים, אליטות עולם המשפט. האווירה הזאת של חבר מביא חבר, זה עניין של קודים שלא צריך לכתוב אותם ולא צריך אפילו לומר אותם, והופ, זה יוצא כך. ואז הם מחליטים שזו האמת. הם הציבור הנאור, וכל המיליונים שבוחרים הם הציבור הטיפש. מי החליט שאתה נאור והוא טיפש? מי החליט? אחר שבאמת לא היו פה הרבה בתי ספר למשפט אז, הם כולם באו מאותה פקולטה, מאותו זה, כולם הכירו אחד את השני. זה יצא, זו מדינה קטנה. אני כבר דיברתי עם אהרון ברק הזה לפני 20 שנה. והתזה היא תמיד, בשמחת, אין. אבל זה קשקוש. זה קשקוש. מה, כל הגברים הלבנים הם גאונים שם? לא. מה שכתוב בתורה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, התורה מדברת על שופטים שדנים על פי התורה. ודאי שיש מצווה למנות שופטים. כשקמה המדינה, הרי על פי האמת, חוקי המדינה היו צריכים להיות מבוססים על חוקי התורה. גם דיני ממונות, סכסוכי שכנים, כל דבר. יש לנו תורה, יש שם הלכות, אין פרט שהתורה לא מתייחסת. גם הלכה למעשה, יש סכסוך בין שכנים, על פי ההלכה אסור ללכת לבית משפט חילוני. בשולחן ערוך כתוב שזה נקרא מרים יד בתורת משה. יש בית דין רבני שהוא דן על פי דין תורה. אמנם בתי הדין המפורסמים דנים בעיקר בענייני גיטין וגירושין ודברים כאלה. אבל יש בתי דין לממונות בכל הארץ, יש גם בהידברות, מרכז בוררות, מי שרוצה נשים ניגשים. גם בלי סחבת של שנים, לפעמים שותפים על איזה ריב קטן, מסתכסכים, שנים מתקוטטים, מוציאים כספים על עורכי דין. אתה הולך לדין תורה, אתה אומר מה שיש לך לומר, מה שיש לומר, פוסקים הרבה יותר מהר, פסק דין, שגם תקף על פי החוק, כי חותמים מראש על כתב בוררות, מה שיפסקו מקובל עליי, אף אחד לא יכול, וזה על פי התורה. אבל אם אדם הולך לבית משפט, והם מחייבים את מי שהוא פטור על פי דין תורה, זה גזל גמור בידו. חוץ מה שירים יד בתורת משה שהלך לשם. זה צריך לדעת, הלכה למעשה. סכסוכי שכנים, אמונות, שותפים, צריך ללכת לדין תורה, לא ללכת לבתי משפט הרגילים. יש מצב, דין תורה פסק, שזה שמולך חייב לשלם, והוא מתחמק, הוא לא משלם. ואתה חייב בית משפט כדי שהמשטרה תוציא ממון, כי על פי דין תורה הם לא מוציאים ממון, לצערנו. אז באופן כזה, בית הדין נותן לך אישור, תתבע אותו לבית משפט. אחרי שהייתם בבית דין והוא מסרב לפסק הדין, אז בית הדין יכול לתת אישור. זה כמו שהתורה אישרה לך לתבע אותו לערכאות.
אז באופן כזה זה מותר, אבל ישר להרכאות, זה נקרא מרים יד בתורת משה. כשקמה המדינה, היו צריכים לחוקק חוק כזה, שהמדינה תלך, בתי המשפט בארץ, על פי דין תורה. הם עשו שהם מאמצים את החוק המנדטורי והטורקי שהיו פה לפני קום המדינה. הם פחדו שהמדינה תלך על פי התורה, מייסדי המדינה רצו מדינה חילונית, אז גם את זה, כל מדינה נורמלית, בסין, הם יקימו מדינה ויגידו שהם הולכים על פי החוקים האמריקאים. אנחנו סינים, יש לנו את הכבוד שלנו, יש את החוקים הסינים, יפן, יש את החוק של יפן. עם ישראל הוא האור של כל האנושות. זה בושה שאנחנו צריכים ללכת לפי החוקים המעוותים של החוק המנדטורי והטורקי. אבל בתי המשפט בארץ כפופים לכל זה. אבל אם כבר יש בתי משפט שם, לפחות שיגיעו ממגוון העדות, שיביאו שופטים ימניים, שופטים שמאלניים, שופטים... כמו שדואגים שיש שופט ערבי, שידאגו שיהיה מגוון, אבל לא שכולם יהיו שמאלניים שם. אז איך נראית הדרת מזרחים מהאליטה המשפטית במספרים? מאז קום המדינה ועד היום כיהנו 7 שופטים ממוצא מזרחי בבית משפט העליון. זה מתוך 82 שופטים בסך הכל. שופטת עליון מזרחית לא כיהנה אף לא פעם אחת. אולי מיותר לציין שלא היה גם נשיא בית משפט עליון ממוצא מזרחי. בהרכב בראשות הנשיאה אסתר חיות, שבו מכהנים היום 15 שופטים, רק 2 ממוצא מזרחי. 12 פרקליטי מדינה היו עד לשי ניצן, כולם ממוצא אשכנזי, אף לא מזרחי אחד. במשרת היועץ המשפטי לממשלה, המצב טוב יותר, אבל לא כדאי להתלהב יתר על המידה. היה יועץ אחד כזה, מני מזוז, מתוך 14 שמילאו את התפקיד. מי שכן הצליחו לחדור לתוך אליטת המשפט, היו אנשי הציונות הדתית. 4 שופטים בעליון הם מהמגזר הזה, אבל חייבים לומר, 4 ממוצא אשכנזי. והם מחליטים שהם הציבור הנאור, והם יחליטו מה החוקים של המדינה יהיו. כשהתורה דיברה על שופטים, התורה דיברה על שופטים שהם דנים על פי דין תורה. כשהמדינה קמה, הקימו בתי דין לכל מה שנוגע לגירושין וכדומה, אבל לא רצו לקרוא להם בתי משפט. על פי התורה, אלה בתי המשפט האמיתיים שהולכים על פי תורה. בית משפט זה בעברית, בית דין זה בארמית. שופט זה בעברית, דיין זה בארמית. אז הם עשו את כל הדיינים, את כל הרבנים, סוג ב'. אתם תהיו בתי הדינים, ואנחנו נהיה בתי המשפט. אבל בית המשפט של התורה לא מדבר עליכם, מדבר על אלה. על אלה שאתם קוראים להם דיינים, כאילו שהם סוג ב'. לכן פסקת ההתגברות היא צו השעה. חייבים לחוקק את החוק הזה, כי החוק הזה יאמר שהבג"ץ והשופטים כפופים לכנסת, ולא שהכנסת כפופה לקבוצה קטנה של מיעוט, שהם מבטלים חוקים של 120 שנבחרו בבחירות דמוקרטיות. כלומר, הגיונית, אין דבר כזה בעולם, אין אח ורע בכל העולם, מה שעשה פה אהרון ברק, וזה הוקבע בבתי משפט. לכן ודאי שכל מי שבידו לסייע לעניין הזה, חברי כנסת, מי שבידו להשפיע על חברי כנסת, צריך לעודד שהחוק הזה יחקק.